בוא נשמע, נגיד בוקר טוב לדוקטור מרדכי קידר, בר אילן, מזרחן, בוקר טוב מרדכי קידר. בוקר אור, שי, בוקר טוב לכולם. תסביר לי את המהלך הסעודי עם השגריר הזה, מה הם רוצים? זה, שים לב, זה לא, זה לדעתי זה מהלך דרמטי. למה? הרשות הפלסטינית קמה לפני 29 שנים, ב-94. לקח להם 29 שנים להכיר בישות הזאת ולהציב בשגריר. זאת אומרת, מה קרה פתאום? מה שהסעודים עשו עכשיו זה התגובה שלהם לדיבורים בירושלים ובוושינגטון על נורמליזציה קרובה מבלי שתאמו את זה קודם עם הסעודים. הסעודים מאוד מאוד נעלבים כשמדינות אחרות מדברות מעל הראש שלהם ומחליטים עבורם מתי הם עושים נורמליזציה עם מדינה זאת או אחרת. והם מאוד כעסו לדעתי על הדיבורים הללו, גם בוושינגטון וגם בירושלים. ברור. וזו התגובה. הם יודעים שישראל, בייחוד ישראל היום, תחת שלטון הימין, מאוד מאוד לא רוצה הכרה במדינה הפלסטינית, ואת זה בדיוק הם עושים, או ברשות הפלסטינית או משהו כזה, בוודאי לא במעמד הבינלאומי שלה, וזה בדיוק התגובה הסעודית על חוסר התאום בין הדיבורים פה ובוושינגטון ובין סעודיה. בוא נדבר על הסעודים. אתה אומר שהם התרכזו על הפרסומים. עד כמה הדבר הזה? בישראל כבר התחלנו פה לקשור כתרים, אנשים פה מתכננים לעשות שופינג בריאד. עד כמה אנחנו קרובים לדבר הזה, אם בכלל? לדעתי הדיבורים מרחיקים את זה. כי במזרח התיכון, אם אתה רוצה משהו, אז אתה צריך לשלם בשבילו. וככל שאתה חלש יותר, והיום התדמית של ישראל חלשה מאוד בגלל כל הבלגן והמכתבים של הטייסים שהרסו את התדמית החזקה של מדינת ישראל, עכשיו אם מדינת ישראל רוצה משהו, היא צריכה לשלם מחיר הרבה יותר גבוה מאשר שילמה בעבר. כי בעבר, כל עוד היה לישראל תדמית חזקה, מדינות כמו סעודיה חיפשו את קרבתה של ישראל. היום המצב הפוך, מנסים להתרחק ממנה, אדרבה, להתקרב לאויביה, זאת אומרת איראן, וגרורותיה, ומדינה כמו סעודיה מבינה בדיוק את המעמד הבינלאומי הבעייתי של ישראל, שנובע ממכתבי הטייסים וה-8200, וכל אלו שהקריבו, או רוצים להקריב, או מקריבים בפועל, את ביטחונה של המדינה, את לכידותה, את עוצמתה ואת חוזקה, על מזבח האג'נדה הפוליטית שלהם. במקביל, אנחנו קוראים על זה שהאמריקאים מייצרים איזה הסכם עם האיראנים, שלא הבנתי בדיוק מה טיבו, 6 מיליארד דולר, מיליארד דולר, סליחה, מופשרים, שבויים אמריקאים מוחזרים, האיראנים אומרים איזה משהו על אולי צמצום השערת האורניום. איך אתה רואה את הדיאלוג הזה בין האיראנים לאמריקאים? זה לא שם דיאלוג, זה דיאלוג שמגיע לכל מיני צעדים בלי שיש הסכם רשמי, וכל זה מעל הראש של ישראל. וזה הסיפור החמור פה. האמריקאים לא סופרים אותנו היום. ביידן עושה מה בא לו. נותן הערות לממשלת ישראל, תעשי כך ואל תעשי אחרת. לדעתי, אנחנו פה נמצאים בבעיה קשה מאוד שנוצרה בגלל המחאה הזאת שהורסת את המעמד של מדינת ישראל, המעמד הבינלאומי, בוודאי המעמד שלה במזרח התיכון. תגיד, אנחנו מדברים על כל הנושא של נרמול היחסים עם סעודיה, ונסראללה צופה מהצד, מה ההשלכות של הדבר הזה ליחסי ישראל-חיזבאללה? כל החודשים האחרונים, וזה החל, הייתי אומר, מאז שלפיד נכנע לשלושה כטב"מים של חיזבאללה, חמושים במצלמות בלבד, וחתם איתם בסוף אוקטובר האחרון על הסכם הגבול הימי, הסכם הגבול הימי שהעניק ללבנון דברים שמעולם ממשלות ישראל הקודמות לא הסכימו, זה נתן מכה ראשונה, או מכה חשובה מאוד, או חזקה מאוד, לתדמית הישראלית, לתדמית החזקה. ישראל הופיעה כמדינה מפוחדת, כמדינה שפוחדת מעימות, כמדינה שתעשה הכל, תוותר על נכסים, תוותר על הכבוד, ובמזרח התיכון לכבוד יש משמעות מאוד מאוד גדולה, תוותר על הכל, העיקר כדי לקבל איזושהי תקופה של שקט.
ואני עוד זוכר בבית המשפט העליון את הסוללה של הקצינים שהגיעה לשם, כן. בשביל לשכנע בית המשפט העליון לאפשר לממשלת לפיד לעשות הסכם שלא היה לה סמכות בכלל לעשות אותו, למרות שבגלל שהייתה ממשלת מעבר. כבר חיזבאללה אז, אני צפיתי את זה, שהוא יעלה דרישות קרקעיות, זאת אומרת טריטוריאליות, מפני שהוא מעולם לא ויתר על 7 כפרים שנמצאים מדרום לגבול הבינלאומי, בין לבנון וישראל, בתוך שטח ישראל. הוא לאחרונה העלה את שוב את הדרישה הזאת, מכיוון שהוא טוען שאלה היו שטחים של כפרים שיעים, שנאלצו לברוח ללבנון בגלל מלחמת 48, והוא לא מקבל את הקו הכחול שסימן האום לאחר הנסיגה, לאחר הבריחה הישראלית, תחת ראש ממשלה אהוד ברק, הכושל ביותר שהיה במדינה הזאת. כך שבעניין הזה, ללא ספק, בלוטות הג'יהאד של חיזבאללה הולכות ומתנפחות בחודשים האחרונים, לאור מה שהוא רואה פה ברחובות והבלגן, והמכתבים של האלה שמסרבים וכל הדברים האחרים. ונרמו ליחסים עם סעודיה בהקשר הזה? מאיים על חיזבאללה? זה מלחיץ את חיזבאללה? מן הסתם זה מלחיץ את האיראנים. אני מניח שגם חיזבאללה לא שמחים לשמוע על התחממות בחזית בין ישראל לסעודיה. לא, עכשיו אין שום התחממות בין היחסים בין ישראל לסעודיה. זה הכל המצאות. אין, אני אומר לך אין. ומה שעכשיו שלחו את השגריר, כן, למסור כתב האמנה לרשות הפלסטינית, וואו. זה דווקא נסיגה. כן. זה נסיגה ביחסי ישראל לסעודיה. ולדעתי היום סעודיה חדל קשקשת ברשת. כל הדיבורים האלה. לא, אין ספק שאלי כהן מתייצב ומספר סיפורים, כנראה שגורם ישראלי מדליף לוול סטריט ג'ורנל את הדבר הזה, וזה עושה נזק. הדברים האלה, השתיקה יפה להם, וישראלים רוצים לספר לחבר'ה הרבה לפני שמשהו קורה, וזה מאוד מעציב, מאוד מיותר. ולדעתי היום, חיזבאללה וסעודיה מתחילות אפילו להיות מתואמות על ידי איראן. וואו. תגיד, אגב, אמרת בלוטות ג'יהאד מתנפחות. יש עוד מדינה שלאט לאט יש שם בלוטות מדאיגות מתנפחות. הגבול עם ירדן, הברחות נשק שם על בסיס יומי ממש. חבר פרלמנט נתפס עם מזוודה מלאה נשק וכולי. לפני יומיים שלושה משלוח אמל"ח עם אמצעי נשק, אמצעי לחימה חריגים. נתפס בגבול, מה קורה שם? הצד הפלסטיני בירדן מתחיל גם הוא להצטרף לאירוע? בהחלט, הם כולם מריחים דם, כולם מריחים חולשה. זה כמו, אתה יודע, אותה פרה שמדדה ועומדת ליפול, מתחילים להסתובב מעליה להקה של עורבים ושל ניצים ושל בזים שמחכים שהיא תיפול. זה התדמית של מדינת ישראל היום בזכות כל הבלגן ברחובות. רם, דוקטור מרדכי קידר, תודה לך יקירי. יום טוב, שבוע טוב.